הרי עיקר ההנאה, עיקר ההנאה שנהנים מהנרות, זה לא מהנרות עצמם, מהלמפה. תארו לכם, יש שתי נרות דולקים ויש למפה, הלמפה מהיר הרבה יותר. כמו שאנחנו מדליקים היום נרות ויש חשמל, מה אנחנו נהנים מהנרות? מה התאורה שלנו? זה מהחשמל. אז מה אנחנו מברכים על נרות שבת? זה מה ששאל הרב וידיאו מני. איך האישה תברך על שתי נרות כשיש לך למפה? לכן מה אמר? אמר לאשתו, תעשה ככה. לפני שהיא מדליקה את הנרות, תכין את הלמפה, בדרך כלל הלמפה היו תולים אותו, מקום מרכזי בחדר, נותן אור לכל החדר. אז היא תשים לב, תברך להדליק נר של שבת, תדליק את השתי נרות, ואחר כך תדליק את הלמפה. אז בברכה של שבת, מכוונת גם על הנר וגם על הלמפה. ועל ידי זה, הנה, נהנים גם מהאור הזה. לכן, בעקבות ההלכה הזאת של רבי אליהו מני, גם מרן זצ"ל, חידש לנו את החידוש הזה, שכל אישה בבית שלה תדליק את הנרות של שבת, ואחר כך תדליק את נרות החשמל. פעם, כשהיינו ילדים, לא היינו עושים ככה. היה עוד דלוק בחשמל, והאישה מדליקה נרות שבת. אחרי שמרן הוציא חזון עובדיה, כתב לנו שמה, לכן מה אנחנו עושים היום? תלוי איזה בית, יש בית שיש חלונות, אז כל הזמן יש אור מבחוץ. אז זה הכי קל, הכי פשוט. מדליקים נרות שבת, אחר כך מדליקים את החשמל. אז מראש האישה מכוונת. בברכה של להדליק נר של שבת, היא מכוונת שהברכה תחול גם על הנרות וגם על החשמל. אבל בית, כמו פה נגיד למשל, אין כל כך אור בחוץ. אז מה עושים? בית כזה מה עושים? מכבים את החשמל. 5 דקות לפני הדלקת הנרות, האישה תכבה את החשמל או מישהו אחר, לא משנה, ואז בברכה שהיא מברכת להדליק נר של שבת, תכוון על החשמל, תדליק שתי נרות, תדליק את החשמל, עכשיו תעשה תפילות, תעשה מה שרוצה. אבל בשעת הברכה, החשמל יהיה כבוי. למה? כי עיקר ההנאה שלנו היום, זה לא מהנרות, זה מהחשמל. אז מה אתה מברך לי על שתי נרות שבכלל בקושי רואים אותן? לכן זה הנכון יותר. הבעיה היא, כשמגיע יום טוב, כשמגיע יום טוב, שני ימים טובים, כמו עכשיו, יש לנו או שני ימים טובים של ראש השנה, או שבת ויום טוב. אז צריכים להדליק נרות מתי? בלילה, כן? איך נדליק נרות? יש תאורה. החשמל לא עולה כבר, איך נדליק? אז יש אומרים שמה יעשה, יתחכם. ישים שעון שבת. ישים שעון שבת. רק ביום השני. כן, ביום השני. ישים שעון שבת, שיכבה את החשמל בתחילת הלילה, אבל זה טרחה גדולה. טרחה גדולה. בפרט עכשיו, שליל שבת, ליל שני של ראש השנה יוצא מוצאי שבת. וברוך השם, הרבה נשים צדקניות עושות רבנותם. וגם אלה שלא עושים רבנותם, כבר נהיה חשוך, מה? מחכים לצאת שבת הרגיל. מתי זה בערך? היום שקיעה בערך ב7 כבר, 5 נשים השקיעה. אבל מתי צאת שבת הרגיל? 7:30, פחות או יותר. 7:30, שמה? כן, 7:30. 7:30, זה כבר חושך. אז מה? לכן, הנכון ביותר, לא צריך לשגע את האישה. מתי לנו החומרה שמרן חידש לנו לכבות את האור ביום שישי רגיל, או בערב יום טוב, חזק וברוך. אבל יותר מזה, לכבוד שעון שבת, זה מי שרוצה להיות חסיד, שיהיה חסיד, אבל לא על חשבון אשתו. אתה תכבה שעון שבת בערב ראש השנה, תגיד לי השני. איך האישה תתארגן? צריך להכין את השולחן, דברים, הכל חושך? זה לא לעניין כל כך. ומה יעשו בתים שאין שעון שבת? אנחנו אצלנו ברוך השם לא משתמשים בשעון שבת. גם אם היה לנו משתמשים, אבל לא אוהבים שעון שבת, משאירים בלו כל השבת. אבל גם יש הרבה בתים שאין שעון שבת, אז מה יעשו? לכן, כמו שאמרתי, זה לרב חדה מילתא, זה כדאי שיהיה ככה, אבל זה לא מעכב, גם בשאר שבתות השנה זה לא מעכב, רק טוב, מי יהיה טוב, שאר השבתות, זה קל, לכבות, להדליק אחר כך, אז הנה חינמי, עשה ככה. אני צריך להסתכל על האור, מה עם השני? אף כמי עד להסתכל על האור, האור דלו כבר, מה ייתן לו ההסתכלות? העיקר זה ההדלקה, להדליק נר של יום טוב, אז מדליקים את הנר, זה העיקר המצווה של ההדלקה, כיוון שהנר הזה, אנחנו מברכים, הנר הזה הוא מיועד בשביל מצוות ההדלקה. שהוא מיועד, אז לכן דווקא מברכים עליו, יש לו ייחודיות יותר. לכן כל אחד רבותיי ישים לב לומר לאשתו את הכללים האלה, להכין את כל צורכי, בלב הכי זה שבת, אז צריכים להכין מלפני כן. במוצאי שבת לא צריך להתחיל להכין אוכל, אלא אם כן אדם אוכל צ'לבלה, שאחד אוהב לאכול צ'יפס ושניצל. אז הוא עכשיו ליל שני של ראש השנה, צ'יפס, כמה זמן לוקח להכין? 15 דקות, עד שבעלה יבוא בית הכנסת והרב יעריך את הדרוש, היא תגמור להכין לו צ'יפס ושניצל. אבל מי אוכל צ'יפס ושניצל? זה ילדים אוכלים, לא ככה?
ילדים אוהבים צ'יפס ושניצל. אנשים גדולים, רבי אהרון, לא אוכלים צ'יפס ושניצל. פעם בי אוכלים דבר כזה. אז לכן אתה מכין יורם הכל מבעוד מועד, ואת כל הדברים של ליל החג השני, מוציאים את זה, כמו שאמרתי, בצהריים של שבת. אם רוצה, ישים את זה על הפלטה כשהיא קבויה, ויש מתרים אפילו שהיא מחובת, אבל שהיא דלוקה. אבל יותר טוב ככה, מרן כתב, ישים את זה שהיא קבויה, וזה ידלק מאליו אחר כך, זה הכי טוב לכל הדעות, בלי שום פיקפוק. עוד דבר צריך לשים לב, השנה שחל יום טוב שני ביום ראשון, ביום טוב ראשון בשבת, יש לנו סעודה שלישית. אז איך עושים עם מנחה? אתם יודעים, לפי המקובלים, אנחנו לא מקובלים, אבל לפי המקובלים, יש עניין לאכול סעודה שלישית אחרי מנחה. לכן כל שבת, מי יהיה טוב, למה לא? מי יהיה טוב, אל תקרא. משתדלים לאכול סעודה שישית אחרי מנחה, ככה נהגו כמעט כולם. אבל גם בזה כותב מרן, אם אדם יודע שיוכל סעודה שלישית אחרי מנחה, מה יהיה? יפסיד שיעור תורה. נגיד הוא גר למשל רחוק, לא כולם גרים קרוב את הכנסת. יש אחד, יש לו רבע שעה, 20 דקות דרך. ילך, יחזור, ילך, יחזור, הוא לא יבוא. הוא לא יבוא לשיעור תורה. אז מה יהיה אם כן? לא כל בית הכנסת גם יש סעודה שישית בבית הכנסת. אז הוא יצטרך ללכת, לבוא הביתה, לאכול סעודה שישית, הוא לא יבוא לשיעור תורה. אז לכן מה עושים? אז מה עושים, אומר הרב? אחד כזה יאכל סעודה שישית בבית שלו, אחר כך יבוא לשיעור תורה, ויתפלל מנחה, ויעשה כל מה שצריך. למה? אפילו שזה שלישית הוא יאכל לפני מנחה. לא נורא, זה רק מעלה. אבל להפסיד שיעור תורה בשביל זה, ודאי שלא כדאי ולא רואה להפסיד שיעור תורה. עכשיו, אותו דבר בראש השנה. צד אחד, התפילה היא ארוכה. איפה אחיך? התפילה היא ארוכה. התפילה היא ארוכה בראש השנה. התפילה ארוכה. כיוון שהתפילה ארוכה, שחרית, מוסף, אז זה לוקח זמן, אפילו שביום הראשון אין שופר, אבל עדיין התפילה היא תפילה, ברוך השם, יש הרבה מה להאריך שם. אז מה צריך כל אחד לעשות? חכם עיניו בראשו. אם מתפעלים בנץ לחמה, יותר קל. מתפעלים בנץ, קוראים בעשר, פחות או יותר, עשר, עשר וחצי, חזק וברוך, ומסיים את התפילה. אם אדם הולך הביתה בעשר וחצי, הוא עושה סעודה של החג, כי יד השם הטובה עליו, ואחרי זה, יאכל סעודה שישית, אם יותר מאוחר, אז אין בעיה. אבל יש שמתפעלים בשש, שש וחצי, שבע, מרן התפלל בשש וחצי. אז מה? אז גורם את התפילה ב-11 וחצי. עד שבאים הביתה, צריך לשים לב לכל הדברים האלה. לכן, יש שתי אפשרויות. אם זה מקום באמת שהציבור גרים קרוב ונוח להם וקל להם, אז הכי פשוט, תעשה מנחה, נגיד בשעה 2, שעה 2 וחצי, 3, יחו הביתה, סעודה שלישית, תחזרו ב-4, ויאללה, שיעורי תורה עד ערבית, חזק וברוך הכי טוב. יש לך אחר כך, יש גם מנחה, תשליך, ילכו הביתה סעודה שלישית, יחזרו. אבל מקומות, כמו הרבה מקומות כאלו, או שאנשים גרים רחוק, או שאנשים לא כאלה חסידים ואנשי מעשה, ללכת, לבוא, הוא לא יבוא לשיעור תורה אחר כך. הוא יבוא למנחה, ילך הביתה, הוא יחזור לך בערבית. בשעה 6:30, 7, הוא יחזור לערבית. אז לא חבל, ביום כזה של ראש השנה, יפסיד שיעורי תורה. יום ראשון של ראש השנה, יום ראשון של השנה, לא למד תורה. איך אפשר? לכן מה יעשה? יש עצה טובה שמרן השולחן ערוך כתב אותה. איפה כתב אותה? בהלכות שבת, בשם הראש, מה הדין אדם? כאב לו הבטן מסכן. קם בבוקר, הבטן שלו עשתה קושיות, אכל בלילה כנראה יותר מדי. אכל הרבה שומן, הלך לישון בלילה, בלגן בבטן, כל רגע מסכן בספר תורה יצא, נכנס. מגיע סוף התפילה, הולך הביתה, לא יכול לאכול, לא יכול. כאב לו הבטן, לא יכול לאכול. מה יעשה? יאכל? לא, לא צריך לאכול, הוא פטור. הוא חולה מסכן, מה יעשה? הוא מצטער, קראת לשבת? עונג, הוא לא עושה עונג, אז פטור. עכשיו, ברוך השם, השתבח שמו לעד, אחרי צהריים, שנגיד בחורף, יום קצר, בשעה 3:30, 4, השתבח שמו לעד, רווח לו. שתה תה, דברים טובים, והרגיע לו את הבטן. אז מה יעשה? עכשיו, מה יעשה? צריך לעשות סעודה. צריך לעשות שתי סעודות צריך לעשות, סעודה שלישית. וגם צריך לעשות, מה יעשה אם כן? אומר הראש, יש לך עצה טובה. מה העצה טובה? יאכל סעודה אחת. יתול ידיים, רגיל, יאכל סעודה אחת. יאכל קבצה, צריך לאכול קצת יותר מקבצה, יאכל. יאכל נגיד למשל דוגמה, כי יד השם הטובה עליו, אכל. אחר כך, עושה ברכת המזון. יסיח דעת, יצא, יסיח דעתו, איך שירותים, יצא קצת, 5 דקות יעשה יסיח דעת. שוב פעם יעשה נתינת ידיים, והמוציא, ו...
להרוויח עשה עוד פעם סעודה. למה? כדי להרוויח סעודה שנייה וסעודה שלישית. זה סתם שבת. עכשיו ברוך השם סתם שבת, אנחנו לא זקוקים לדבר הזה. עכשיו זה מצוין. ככה עשינו לפני כמה שנים, היה פה, היה חל, זה יום טוב שלי של השנה, חל שבת כמו שאמרנו, אז מה עשינו? עשינו ככה, למה? כי אתה יודע, הציבור לא ילכו, יבואו עוד פעם, פעמיים, אנשים קשה להם. אז מה עשינו? עשינו, אמרנו לכל אחד בבית שלו, בדרך כלל עושים את השיט בבית הכנסת. אמרנו להם ברוך השנה לא עושים את השיט בבית הכנסת. כל אחד אוכל בבית שלו. מה, איך יאכל בבית שלו? יבוא לבית, יעשה סעודה. אנחנו בלב אחי, מה עושים רבי אהרון? אחרי תפילת המוסף של ראש שנה, עושים קידוש בבית הכנסת. 10:30 עושים קידוש, מביאים מיני תופינים, איזה עוגה, מביאים איזה עוגה, עוגה קושית, עוגה טורט, עוגת שיש, עוגת חנק, מביאים משהו כזה ככה, אנשים אוכלים, זה לא צריך עכשיו שבת, מנץ, אכול חמין, בורקסים, אוכלים מעט, חתיכת עוגה, אדם נרגע, אכל את זה, כבר לא רעב, אכל את זה, עכשיו יושבים, 3/4 שעה, שעה לפי העניין, שיעור תורה, סתם בסוף את הזמן, 10:30 בבוקר, מה יש לעשות? בלב הכי, כתוב שלא טוב לישון בראש השנה, מן דדמיך ברש אתה, דמיך מזלה, כך כתוב בירושלמי, מי שיושן בראש השנה, המזל שלו ישן. אז לכן מה עושים? לא, בעיקר זה לפני חצות, אחרי חצות, אם אדם ראשו כבד עליו מותר, אז הוא נמצא עד 11:30, כבר 12 בית הכנסת, בא לבית ב-12, עושה סעודה, באחד גמר, חזק וברוך, גמר. עכשיו אם אחרי חצות, הגיע הזמן של סעודה שלישית, אין בעיה, גמרת לאכול סעודה, עשה חדעת פה ושם, ואז עשו עוד פעם בטילת ידיים, והמוציא, עכשיו תביא חמין, תביא מה שאתה רוצה. תאכל, התחלה תאכל קל, יורם. אם תאכל כבד בהתחלה, לא תאכל אחר כך לאכול קל. אז תאכל קל בהתחלה, יאכל נגיד סלטים בהתחלה. אם זה חתך דג, לא משנה מה. יש מפחדים לאכול דג בראש השנה, לא צריך לפחד. דגים שנפה ונרבה כדגים. אדרבה, כך כתוב אבו דרם, דרם זה ראשון, לפני 600 שנה, הוא כותב, שנהגו לאכול דגים בראש השנה. כל שכן השנה שחל בשבת, אז כל שכן. אז הוא אוכל דג, אוכל קציצה, אוכל סלטים, עם השיעור של הפת, אחרי שגמר ברכת המזון, נעשה היסח הדעת, כמו שאמרתי, תסתכל בשעון, הגיע הזמן של סעודה שלישית, אז יאכל סעודה שלישית, חמין, מה שרוצה, 1:30, 2 יגמור, ב-4 יש מנחה, סעודה שלישית, תשליך, ושיעור תורה עד ערבית. אבל ככה סתם לשרוף את הזמן, חבל. אלה שעושים מנחה אחרי הביתה, חוזרים אחר כך, יש כאלה חוזרים אחד לפני ערבית. חבל, ביום כזה גדול. אולי באותה שעה דנים את האדם ורואים אותו מה עושה, סתם ישן או שורף את הזמן שלו. לכן, אדרבה, אם אדם מפטפט, עדיף שילך לישון. יושב בתל, כי ישן דמה. כך כותב מגן אברהם, מי שיושב בתל, סתם שורף את הזמן שלו, זה יותר טוב שילך לישון, כי הוא כאילו ישן. אז עדיף שישן, שישן הוא לא עושה עבירה. פה הוא עושה עבירות, מדבר, פטפט, אולי לשון הרע, אולי רכילות, אולי דברים. לכן, עדיף שימנע ולא יעשה דברים כאלה. זה עצות טובות כדי שאדם יתבונן בהם, ואדרבה יוכל לכלכל דבריו במשפט, שהזמנים של ראש השנה יהיו מנוצלים בתורה, ביראת שמיים, וגם כשאדם נמצא בבית, צריך לדעת כלל. חיוכים מונעים חיכוכים, או חיוכים, אדם שמחייך כל הזמן, אז גם אם יש משהו שקצת אתה יודע, לא הכי מוצא חן בעיניו, החיוכים האלה מונעים את הקושיות והתירוצים. אז גם זה טוב שאדם ירגיל את עצמו בבית, חייך כל הזמן. כל הזמן איך ככה בחיוכים, בריל, כל הזמן תחייך. בבית כל הזמן, כמו שאתה חייך עכשיו, איך אתה חייך כל הזמן. ואז בבית, גם אם האישה עשתה קושיות, מישהו עשה קושיות, תירוצים, מעביר ראשון ראשון. כן, אומר הרב, במוצאי שבת שחל ראש השנה עושים יקנהז, שועדה יקנהז, יין קידוש, נר הבדלה, זמן. לכן לא עושים, מביאים בדרך כלל, אם כמו שאמרתי, שאנשים זהירים, מחכים לרבנו אותם, אז זה יוצא טוב מאוד. מחכים לרבנו אותם במוצאי שבת, אז עד שהבעל עושה קידוש, מברכים את הנר של מאש לאש, ומברכים עליו גם כן בורא מאור האש. כי צריך לשים לב, יש אנשים מדליקים נר נשמה. ככה כתוב, שמי שבר מינה נפטרו אביו או אמו, אז מה כתוב שם?
שנהגו להדליק נר נשמה בראש השנה ויום הכיפורים. למה? כמו שספרי חיים וספרי מתים פתוחים לפניו. אז הקדוש ברוך הוא דן גם את הנפטרים בראש שנה וכיפור. מה יש לדון אותם? פדל אותם, לא, מה יש לדון אותם עוד פעם? אלא דנים אותם בצאצאים שלהם. נגיד אדם שזכה לחנך בניו בתלמוד תורה, יראת שמיים. אז רואים, הלאה, מה הצאצאים שלו עושים? הם הולכים בדרך השם, מעלים אותו למעלה, גבוה, מעל גבוה. אבל אם חס שלום עושה שם צ'לבלה, ויצאו לו חס שלום דברים לא טובים, אז על זה גם ידונו אותו. זה נקרא ספרי חיים וספרי מתים לפניך פתוחים. אז לכן נהגו להדליק נרות בראש השנה, ערב ראש השנה וערב כיפור, זכר לנפטרים, וגם כתוב מרן בית יוסף, שנהגו ליתן צדקה. למה? שנהנו נשמת הנפטרים. כי לעזור להם, הם לא יכולים, מה יעשו? שיעשו תפילות, מה יעשו? הם יוצאים בשמיים כבר. אז עושים להם צדקה, שבזה בשמיים, מה זה ייתן אם עושים צדקה? הוא לא נתן צדקה. אלא בשמיים דנים לכף זכות את הנפטר. אילו היה פה בעולם הזה, אז מסתמה שגם הוא היה נותן. מסתמה שהיה נותן, לא? אז לכן זה שהבן שלו נותן במקומו, זה מועיל לו. זה מועיל לו לעילוי נשמתו. זה כמו פדיון נפש כזה, שעושים לו, אז זה מועיל. ומה יעשה בכסף רבי אהרון? מה? איזה צדקה עשיתי? יקנה מזה ארטיקים? מה יעשה בזה? זיכוי הרבים. זיכוי הרבים. זיכוי הרבים עלית על כולנה. עלית על כולנה. כן. עוד אומר אב, אתה לא היית אתמול, סיפרתי להם, אתמול היה ברית. אתמול היה ברית של מי? מישהו שסיפרתי לכם לפני חודש וחצי, על אותה אישה, על אותה אישה רבי אברהם, שמפיצה חוברות בבת ים. והיא הביאה לי איזו אישה חילונית שהייתה עומדת בכספומט. זוכרת את הסיפור או לא? הייתה אישה אחת בכספומט, עומדת בתור לקחת כסף. והמפיצה בדיוק עברה משם, יצאה מהסופר, והביאה לה חוברת טהרה. ואמרה לה, היא לקחה את החוברת טהרה, אמרה לה, אבל אני אעשה את זה בכל מחיר. אמרה לה, מה תעשי בכל מחיר? הפלה, בר מינן. היא הייתה בהיריון, יש לה כבר בת אחת, לא רוצה עוד ילדים. היא תעשה הפלה, אוי ואבוי. והאישה היא דיברה לי כמה זה חמור הדבר, זה רצח, למה ככה? והנה משמיים, שם בחוברת יש תמונות איך נראה תינוק בין חודש, בין שבוע, שש שבועות וכו' וכו'. אז הראתה לה את זה, היא נבהלה. אמרה, טוב, אני אחשוב. לקחה ממנה מספר טלפון, השתבח שם מול עד, ברוך השם, סופו של דבר, לא עשתה הפלה. וגם התחזקה, הביאה לה חוברת שבת אחר כך, התחילה לשמור שבת, קנתה לה מחם. הביאה לה מחם, התחזק, עכשיו היא שומרת שבת, ברוך השם. אז עכשיו, אתמול, ברוך השם, היה ברית בסימן טוב, בין בעלינו, את ברית אתמול, בבת ים. תראה מה זה, רצו לרצוח את הילד הזה. לך תדע, חס שלום, בר מינן, הילד הזה, אולי איזה גדול הדור, אפשר לדעת. הגמרא מסכת סנהדרין אומרת, שם כתוב, למה הקדוש ברוך הוא ברא את האדם יחידי? הקדוש ברוך הוא ברא האדם הראשון, למה ברא את אחד? היה בורא כמה, היה בורא את יובל, את יורם, את אהרון, בורא מלא אנשים, לא ברא אחד. ללמדך, אומרת הגמרא, ללמדך, שכל המקיים נפש אחת מישראל, כאילו קיים עולם מלא. וכל המאבד חס ושלום נפש אחת מישראל, כאילו איבד עולם מלא. הנה, אדם הראשון, יחידי. כל העולם, מיליארדים דורות עולם, באו מאדם אחד. כאן תלמד, אדם שחס שלום מאבד נפש אחת, כאילו איבד עולם מלא. ושמקיים נפש אחת, קיים עולם מלא. אז כמה זכות יש לאישה הזאת, תגיד לי, שזכתה להקים, לקיים נפש מישראל. זכתה להציל את התינוק הזה, שלא ימות חס ושלום. כאילו קיימה עולם מלא. אז כמה הזכות שלה גדולה? ודאי. לא רק היא, האמא עצמה ודאי שיש לה זכות. ודאי. למה? הגמרא אומרת מסכת קידושין לפלמטית, ישב ולא עבר עבירה, מעלה עליו הכתוב כאילו עשה מצווה. זאת אומרת, מה? אדם יושב ככה, כאילו עכשיו, הנה עכשיו לא אוכלו חזיר, כאילו לא אוכלו חזיר? לא. אלא אומרת הגמרא, מדובר שבא לידו דבר עבירה, בא לידו ניסיון. בא לידו ניסיון, היה רעב. ויש רק חזיר לאכול עכשיו. לא, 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 התאמץ, לא אוכל, איך חפש אוכל אחר. זהו, לא, לא פיקוח נפש, אבל היה לו ניסיון. הוא חס שלום, בא לו ניסיון של גניבה. ראה אדם אחד יושב, הוא רואה מהכיס שלו יוצא שטר של כחול. אתה יודע מה זה שטר כחול? שטר כחול כזה יוצא. אז הוא אמר, הוא לא שם לב, הוא נכנס נרדם. והאישה מהחלום שנית.
זה ככה יבוא, ישלוף לו את זה עם פינצטה. מי אברהם עם פינצטה יוציא לו את זה. בר מינן, בר מינן, זה גנב זה, לא? זה גנב בן גנב. אם בא לידו דבר עבירה ולא עבר, לכן אומר הספר העיקרים, מי זה? רבי יוסף אלבו, מספרד, או לפני גלות ספרד, לפני 650 שנה בערך. הוא כותב שמה, הוא כותב ש... כתוב בספרה, שאל לומר אדם, אי אפשי לאכול חזיר. אל תגיד, אני לא אוהב חזיר. אפשי ואפשי. אבל מה יעשה? שכחו גזר עליי. אומר, למה? תגיד לו, לא, כי כל המעלה שאתה לא אוכל חזיר, יש לך שכר, כשבא לך ניסיון. הבא ניסיון, אתה רוצה לאכול ואתה לא אוכל. אבל אם אדם אין לו שום ניסיון, אין לו עכשיו חזיר, הוא לא יאכל, אז מה שקורה, גם יקבל שכר? לא, ודאי שלא. אז גם זה אותו דבר. לכן גם פה, האישה הזאת, היא על הניסיון מסכנה. המשפחה שלה, כל מיני אחים שובשים, אמרו לה שתעשה הפלה. אוי ואבוי. אמרו לה שתעשה הפלה. על הניסיון, בדבר עבירה, לרצח. והיא עמדה בניסיון, ולא עשתה את זה. אז כמה שכרה גדול אצל הקדוש ברוך הוא. הבנת מה זה? השתבח שמו הקדוש ברוך הוא. אז זה גם כן, כמה שכרה גדול, ודאי. אין ספק. אבל תראו כמה זה דבר גדול, נכון? אדם שזכה להציל נפש מישראל. ממי אנחנו מתפעלים יותר? זה פלא, לא? המפיצה הזאת זכתה להציל נפש מישראל. לא שכר גדול? ודאי שכר גדול ועצום. אבל יש להתפעל יותר. ממי יש להתפעל יותר, רבי אברהם? לא מזה שהיא הצילה נפש מישראל, זה ודאי דבר גדול. יש משהו פי אלף יותר גדול מזה. מה? יש אחים שהיינו מסכנים. לא יודעים מה זה טהרה, נכשלים באיסור כרת. לא יודעים מה זה שבת, מעשנים בשבת, נוסעים ברכב בשבת. אז העונש שלהם כרת. להציל נפש מישראל זה להציל אותו בגוף שלו. זה להציל אותו בעולם הזה. העולם הבא יהיה לו, זה לא קשור. להציל אותו בעולם הזה, זה שכר עצום כאילו כי הם עולם מלא. אז אחד שזוכה להציל בני אדם יהודים, ממה מציל אותם? מייסורי קראת. קראת זה פי אלף יותר גרוע. קראת, מה זה קראת? לנצח. לנצח בר מינן, הנשמה. הנשמה נחרטת, לא כמו בגוף. בגוף, הגוף נעלם, נהיה עפר ואפר, אבל הנשמה קיימת לעול מעד. אדם שחס ושלום, חס ושלום, רצח. אוי ואבוי. מה הוא רצח? את הגוף של הבן אדם. יכול לרצוח את הנשמה של הבן אדם? הנשמה חיה וקיימת. הנשמה יצאה מהגוף, עלתה לגנזי מרומים. אז את הנשמה הוא לא עשה כלום, רק את הגוף. אבל לעומת זאת, אדם שחס שלו מחלל שבת. אוי ואבוי. קרץ, קילה, שם אצלנו. הנשמה שלו, איך אמר הפסוק? כי כל עושה מלאכה ונכרתה הנפש ההיא. אין לו נפש. הנשמה שלו נכרתה חס שלו. עכשיו מה קורה? הנשמה שלו נכרתה, ואתה מה עושה, יורם? מציל אותו. אז מי יותר גדול? להציל נשמה או להציל גוף? נשמה, גוף זה זמני, הגוף זה עריי. התקין עצמך בפרוזדור, ואילו הנשמה מה זה? נצח. הנשמה? נצח. הצלת בן אדם מגוף של, תגיד, היה צריך לחיות עוד 100 שנה. בסדר? ואחר כך אני גם רואה מתה אחר כך. ואילו הנשמה? אף פעם לא מתה. הנשמה זה נצח. אבל שהוא מחלל שבת ונחרטה החס שלו. מה עשית אתה, רבי אברהם? הלכת והצלת אותו. דיברת על ליבו שישמור שבת. אז מה נהיה? וואי, תחיל לחזור בתשובה. חזר בתשובה, שתבח שמו פתאום, אין כרת, אין סקילה, קדוש ברוך הוא שתבח שמו. לפני כן כותב הרמב״ם, אמש היה זה סנוי, משוקץ, מתועב, רחוק ותועבה. והיום, שחזר בתשובה נעשה, אהוב, ידיד, קרוב, נחמד. שמעת מה זה? אהוב. אנחנו אהובים של השם. ידיד של השם. קרוב של השם. ונחמד. איזה יופי. מה יש יותר טוב מזה, תגיד לי. זה מי זוכה? זה היהודי שחלל שבת, בזכות שאתה מזכה אותו. אז ממי אפשר להתפעל יותר? מאותה אישה שהצילה את התינוק הזה שלא ימות? או מזה שמזכה שלא ימותו הנשמות? ממנו גם אתה מתפעל? או רק מהאישה היא שעשתה מאמץ והצילה את התינוק מהפלה? שם צריכים הרבה יותר להתפעל, רבותיי. היא הצילה, רבותיי, נשמות של עם ישראל, מקרת, מסקילה, זה הרבה יותר מעלה גדולה, מאשר להציל גוף. אז אם החז"ל הקדושים על גוף לימדו אותנו, רבותיי, שאדם שזוכה להציל, רבותיי, את הגוף של האדם,
אדם שזוכה להציל את הגוף של האדם, אם רבותיי לימדו אותנו שאדם שזוכה להציל את הגוף של האדם, רבותיי, כמה השכר שלו גדול, כאילו קיים עולם מלא. אז מי שזוכה, רבותיי, להציל נשמות של בני אדם, כמה שכרו רב עצום אצל הקדוש ברוך הוא, אי אפשר לשער ולתאר. לכן יבוא רבי אהרון יגיד, מה אתה שנעשה? מה אתה שאני אלך לזיז את גוף? מה אני אלך לקרן מלחה, יעמוד שם כמו ינתן שמחלק בקרן מלחה? אתה יודע שבקרן מלחה מחלקים חוברות? פעמיים בשבוע יש אחד בשם ינתן, הולך שם כמה שעות, צדיק. הוא בא במיוחד, שם ברכב שלו חוברות שבת, טהרה, ראש השנה, ומחלק שם, למי? חילונים, מסכנים. שואב אשר חלקו. הבנת מה זה? אז למי יש מעלה יותר גדולה? לזאת שהצילה את האישה מהפלה, או ליונתן שעושה שם מחלק חוברות. ודאי ליונתן, פשוט וברור. ואנחנו יכולים להיות שותפים שלו. איך? אם אין קמח, אין תורה, אנחנו נתמוך בו. ולא, יכול לעשות יותר. זה רבותיי, זה תשובה ליום הכיפורים, לראש השנה. גם דבר חשוב רבותיי, יש לנו עוד דקה שתיים. יש דבר חשוב רבותיי, צריך לדעת. לא צריך לחכות לבקש מחילות בערב כיפור. עדיף אם אדם יכול בראש שנה, עדיף. אבי ואמו, חמיו חמותו, כל מיני אנשים שאדם בא איתם במגע, שלפעמים, מה אדם עושה? ממי מבקש מחילה? מאלה שבכלל אין לו איתם שום דבר, אלה הכי קל לבקש מהם. אבל מאלה שבאמת צריכים לבקש מחילה, מהם הוא לא מבקש. לא שם לב. לכן, הנכון ביותר רבותיי, לא לחכות. משה, הכי טוב לא לחכות לערב כיפור. אחר כך לבקש עוד פעם ערב כיפור, אם עשה בעיות עוד פעם. מעשר ידי משובה. אבל השתדל לא לעשות בעיות. הכי טוב, לבקש מחילה מאבי ואמו. אבי ואמו, רבותיי, זה, איך כתוב בירושלמי? כיבוד אב ואם מצווה חמורה שבחמורות. קשה, קשה, קשה. מצוות כיבוד אב ואם מצווה קשה. זה ניסיונות קשים לפעמים יש לאדם. והנה מה אדם עושה ברוך השם? משתדל, אבל לא ייווצר שחס ושלום לא עשה את הטעויות. אז מה עושה? חוזר בתשובה. חוזר בתשובה. מבקש מחילה, הקדוש ברוך הוא ישתבח שמו ומוחה לו. גם אותו דבר, חמי וחמותו. כך כתב הרמב"ם בשולחן ערוך. שחייב אדם, שומע? חייב אדם בכבוד חמיו ובכבוד חמותו. לכן, צריך אדם לשים לב. מבקש מחילה מכל האנשים האלה, הכי טוב. מבקש מהם מחילה כבר עכשיו, לפני ראש השנה, ובעזרת השם, גם אשתו כמובן. אשתו, עלית על כולנה, למה? אשתו הכי נמצא איתה. אבא שלו, תגיד, לא נמצא איתה כל הזמן, בא מדי פעם, עושה לו קשיות. אבל אשתו, כל היום, או טלפון, או בבית, או פה שם, קצת עושה קושיות, עושה תירוצים, ואז ממילא מה? עובר על דברי הרמב״ם, הרמב״ם כותב שחייב אדם לכבד את אשתו, לכבד את אשתו יותר מגופו, ולאהבה כגופו. אדם יכול להעיד על עצמו שכיבד את אשתו יותר מגופו? לא יודע כמה יש כאלה שיכולים להעיד על עצמם, אוריל, אולי אתה? אדם יכול להעיד על עצמו שכיבד אשתו יותר מגופו? ואם לא, עברת על דברי ההלכה. הרמב״ם כותב, הרמב״ם זה לא מוסר, כותב הלכה, חייב אדם מכבד את אשתו יותר מגופו. הוא לא אהבה כגופו, אי אפשר לאהוב יותר מעצמו. אבל לכבד, יש תילון אחד, יש תילון אחד במקפיא. מי יאכל אותו? יורם, אתה תאכל או היא תאכל? היא תאכל, ודאי שהיא תאכל. הבנת? כמה אנשים? לא נורא, אתה תגיד לה תאכלי, תגיד לך תאכל. אבל לפי ההלכה צריך להגיד לה תאכליית. כי טוב לו עמך, אפילו עבד. צריך להגיד, צריך לדאוג שהיא תאכל. צריך לדאוג שהיא תאכל, שמעת? צריך לדאוג שהיא תאכל. אחרי, הכל לפי העניין. בדרך כלל הם עושים דיאטה, אז הם לא אוהבים להרבות בזה. אבל באופן, לכן כל זה רבותיי, כדאי שאדם יתבונן בדברים האלה, והשם יזכנו, שנעשה רצון השם כרצונו, בשמחה, תמיד כל הימים, אמן ואמן.